זה לפחות שתי הדלתות כמעט גמורות, פינישים קטנים. צבעתי גם את הידיות, זה נראה לי מהמם, אני חושב. תראה, אפילו אפשר להחזיק, זה כבר יבש. מבפנים, בחוץ, בקנטים. באמת נראה טוב. זהו, זה הדלתות פה. אתה זוכר, היה צבע אפור, תראה איזה צבע יפה. זהו, ונשאר לי פה לצבוע וצליחה למעלה. נראה טוב, אני חושב שעדיף להשאיר ככה, זה נראה ממש יפה. לא יודע, נראה לי טוב. בכל אופן צבעתי, תרצה נצבע על זה, זה לא בעיה. יאללה, נדבר, ביי.